נמצא איתנו כאן לא אחר מאשר איתן קדוש, מפנק העריות. איתן, שלום. היידה, שלום, מה שלומכם? אנחנו בסדר, תודה. חייבים לציין גם את מי שנלווה אליך, בעצם בכל הפעילות שלך, טוטו. טוטו. טוטו, טוטו הוא ממש כלב טיפולי. זאת אומרת, הוא מתמסר, לדעתי, יותר טוב ממסי. וכשהוא מגיע ככה, אז לוחמים ולוחמות ישר מחבקים אותו, והוא... תראה, בעצם הפעילות הזאת כולה, זה פעילות של רוח. לתת חיזוק לרוח, להביא לכל מקום, ובאמת, כשאני מדבר איתך על כל מקום, אז אני מתכוון ממש... טוטו. טוטו צמא. טוטו הוא בעצם כלב העוקץ שלך, נכון? אתה, הוא נותן עבודה קרבית. תקשיב טוב, הוא היה באמת בכל מקום. זאת אומרת, כשאני מדבר על כל מקום, אז אין מוצב או עמדה או פילבוקס, גם במוצבים חודרים כאלה, אתה יודע, קצת נניח בתוך מקומות שמעבר לקווים, שהוא היה. אתה מגיע לכל מקום, בעצם זה לא פעילות שהחלה בשלושה חודשים האחרונים, כבר 9.5 שנים שאתה עובד למען חיילי צה"ל. מתחילת הלחימה, אני אפילו יכול לומר שהפעילות הזאת התגברה, כאילו, זה התחדד. זאת אומרת, בלאו הכי אני כבר 9.5 שנים מגיע 4-5 פעמים בשבוע. וואו. ללוחמים. ואילו מתחילת הלחימה, אז אני עושה את זה ממש day by day. אני מסיים את העבודה, אני שכיר די קטן, חי ועובד בתל אביב, מסיים את העבודה ונוסע ללוחמים, ואם לא ללוחמים, אז נוסע לשיקום, וקונה להם טאבלטים וטלפונים, והכל. וואו. זאת אומרת, אני מניח שכל הלוחמים מכירים אותי, אבל כשאני מגיע, אני משתדל שיהיה ספקטרום מאוד רחב של נתינה. זאת אומרת, שתהיה מלא אהבה, מחטיפי חלבון בדיוק. ועד אייפונים. אז בוא תספר לנו באמת על אופי הפעילות שלך, מה אתה נותן לחיילים, באיזה צרכים, לאיזה הבית. צרכים אתה עוזר. כן. הבית. ברמה עקרונית, אני בא עם הג'יפ וטראק מפוצץ באהבה. אבל ממש מפוצץ באהבה, הנה, ויש... אנחנו רואים חלק מהאהבה הזאת. אוקיי. ויש שם הכל, ממש הכל, הכל, הכל. ביגוד חם, ואוכל, וטלפונים, והכל, הכל, כל מה שצריך. אתמול בלילה. כן. אתמול בלילה, הנה, קח דוגמה חמה חמה. אתמול בלילה הגעתי ללוחם בצאלים, שיצא מלחימה בעזה, ונתתי לו טלפון, כי הטלפון שלו התרסק. ואז המשכתי לגדוד שפגשתי אותם בכמה וכמה מקומות, וזה בדיוק גדוד מילואים שהשתחרר. אז קודם כל פגשתי אותם בלחימה, אני הייתי כמה פעמים אפילו קצת בתוך, ככה ממש על הגבול, יחד עם חטיבה 4 ויחד עם חבר'ה במקומות באמת מאוד מאוד מורכבים, ולפעמים אפילו קצת תחת אש. הגעתי לחבר'ה ונתתי אהבה, אז היה נפלא אתמול להגיע אליהם, זה חבר'ה שעשו עבודה מאוד ראויה. שמע, אני מנסה, בסוף בקצה, אני מנסה להרחיב את המעגלים של אהבת החינם. וכדי כאילו להרחיב אני... את המעגלים של אהבת החינם, בסוף המאגרים שלך הם לא בלתי נגמרים, ואתה צריך גם את הציבור. אני... אז בוא תספר לנו. אני אגיד לך משהו. אני יצא לי לרכוש בימים האחרונים טאבלטים ולחלק לחבר'ה בשיקום. הייתי לפני יומיים באף אוזן גרון, בשיקום שם, אצל שביט, הייתי בסורוקה, הייתי... אבל בסוף, בסוף אני לא יכול, אתה יודע, בסוף... אי אפשר הכל. בדיוק, זה קשה. אז אני מאוד אשמח, אתה יודע, אני לא צריך כסף, אבל כן. אני צריך מוצרים. אם אני אוכל לקבל טלפונים, זה יהיה נפלא. אני מגיע פעמיים בשבוע... קל. פעמיים בשבוע... לקריית שמונה, לאביבים. למקומות שהם ממש מופגזים. מי שרואה אותנו עכשיו ואומר, אני רוצה לעזור לאיתן מפנק העריות, איך הוא מגיע אליך? הכי קל שבעולם, באמת הכי קל שבעולם, קודם כל לכולם יש את הטלפון שלי, פשוט צריך להיכנס לגוגל, לכתוב מפנק העריות, טלפון, צ'יק, יש את הטלפון. אומר, מפנק העריות זה נמצא שם? אתה, זה מיד נותן לך את כל מה שאתה רק רוצה. אוקיי. זה מאוד, מאוד פשוט להשיג אותי. אפשר לגשת לאיזה דף שנקרא, לחיילים מגיע הרבה יותר. בפייסבוק, זה דף של 100% נתינה, אין שם כלום. לא אג'נדות, לא דף מסרים, כלום, כלום, כלום. אתה בא, נותן אהבה, וזאת הסיבה גם,
משפט אחרון, כן. זאת הסיבה שאני מקבל מלא פניות מכל מיני גורמים בחוץ לארץ, וכבר ראיתי בסטוקהולם בהרצאה, הייתי בניו יורק, נתתי איזה כמה מילים, ודיברתי אך ורק על החשיבות, על המנוע דחף של אהבת חינם. דחף של אהבת חינם, וזה באמת מדהים. מהרבה לוחמים, גיבור ישראל. באמת. איתן קדוש, מפנה כעריות וכמאמר השיר, וטוטו גם, כל הכבוד לך. מילה אחרונה, חייב. יש לי צוות שמגיע איתי, עומר אגם, שף מטורף, תומר וילגובסקי, שפים, אתה יודע, אתה לא מאמין, הם מגיעים איתי אל הקווים, קובי, צביקה, גולן, חבר'ה מדהימים, צוות של מוטרפים. אנחנו מצדיעים לכל אחד ואחד מהם. אהבת חינם, כפרה. מפנה כעריות, איתן קדוש, תודה רבה לך שהיית איתן.